ערב טוב. ערב טוב, אח גדול. ארז, האח הגדול רוצה לדעת איך אתה מרגיש היום. אח גדול, היום אני קמתי בבוקר עם תחושה של אנרגיה חיובית, עם תחושה של אמיתיות שמה שנמצא בי חזק. אתה מבין, אח גדול? קמתי עם תחושת עד הסוף אני הולך. אתה מבין, אח גדול? עם תחושה חיובית, עם אנרגיה חיובית. ארז, האח הגדול רוצה לדעת מה אתה חושב. מה אני חושב על יוסף? השבוע יצא לי לתקל עם יוסף. אתה יודע, אח גדול, יש לי עץ שאני מסמן עליו כל יום את הימים שחולפים, כי זה נותן לי כוח, זה נותן לי כוח להמשיך. השבוע יוסף בא ואומר לי שמה שאני עושה זה שאני מוריד דם לעץ. זה לא נכון, אח גדול, זה לא נכון. עץ בחוץ הוא חזק, אבל מבפנים הוא מלא רגש. זה לא דם, אח גדול, זה מים של רגש. ואני אמרתי לו שזה מים של רגש, אח גדול. באמת, העץ הזה נותן לי כוח, הוא חזק, הוא נותן לי כוח להמשיך, הוא מראה לי את האמיתיות שבי, אח גדול, את האנרגיה. אני נותן לו אנרגיה והוא נותן לי אנרגיה. אני נותן לו אנרגיה והוא נותן לי אנרגיה, אח גדול. ומה שיוסף חושב זה לא נכון, זה לא דם, זה מים של רגש. תודה רבה לך, ארז. תודה רבה, אח גדול.